ברוכים הבאים אל המשרד בענן. בעת כניסתכם למשרד בענן תוכלו להתנווט על ידי תפריט האפשרויות הנמצא בצידו הימני של המסך. לחיצה על כפתור סקירה כללית מאפשרת לך לקבל ולראות את כל נתוני העסק. הודעות, משימות, הצעות מחיר, דוח גבייה, משמרות עובדים, 5 לקוחות אחרונים במערכת, יומן אישי וקבצים. כעת נעבור למסך המשימות. על ידי לחיצה בתפריט האפשרויות על כפתור המשימות, יופיעו לך במסך כל המשימות אשר אושרו על ידך או על ידי המשרד. במסך זה ניתן להוסיף משימות בכל עת ומכל מקום. המסך הבא אינו מסך ההודעות. על ידי לחיצה בתפריט האפשרויות על כפתור ההודעות, יופיעו ההודעות אשר נשלחו אליך על ידי המשרד. ההודעות מעודכנות לפי תאריך ושעה. כפי שניתן לראות, מסך זה כולל תסריט שיחה, אשר על פיו מתבצע המענה הטלפוני לעסק שלך. תסריט זה ניתן לשינוי בכל עת. כעת נעבור למסך יומן פגישות. על ידי לחיצה על תפריט זה יוצג בפניך יומן הפגישות שלך. ביומן ניתן לצפות ולעדכן פגישות מכל סלולרי, טאבלט ומחשב. כמו כן, אין הגבלה לכמות משתמשים ביומן או כמות יומנים מסונכרנים. כעת נעבור למסך הצעות מחיר והזמנות עבודה, וזאת על ידי לחיצה בתפריט האפשרויות על כפתור ניהול הזמנות. במסך זה ניתן לעקוב אחרי כל ההזמנות והצעות המחיר שנשלחו עבורך, הסטטוס שבהם הן נמצאות. בחלקו העליון של המסך ישנו מנוע חיפוש המאפשר לך לחפש הזמנה או הצעה באופן מהיר על ידי הקלדת שם לקוח או פריט מזהה נוסף. את ההזמנות עבודה והצעות המחיר ניתן לערוך בכל עת ולייצא לדוחות אקסל. כעת נעבור למסך ניהול עובדים. במסך זה ניתן לראות ולעדכן את רשימת העובדים ופרטיהם האישיים. כמו כן, בחלקו העליון של המסך תוכל לשלוף את דוחות העובדים לפי שם ולצפות בכמות המשמרות, השעות וסך הכל לתשלום. בחלקו התחתון של המסך ישנו כפתור הוסף עובד חדש. על ידי לחיצה ניתן להוסיף עובד חדש לרשימה. המסך הבא אינו מסך מאגר לקוחות. על ידי לחיצה בתפריט האפשרויות על כפתור מאגר לקוחות תוכל לראות את מאגר הלקוחות שלך. על הצג יופיעו 15 לקוחות אחרונים שהותקנו. בחלקו התחתון של המסך יופיעו לך נתונים סטטיסטיים של לקוחות פעילים במאגר. בחלקו העליון של המסך מופיע מנוע חיפוש המאפשר לך לחפש לקוח על ידי הקלדת נתונים. כמו כן, את המאגר הלקוחות ניתן לשנות ולעדכן בכל עת ולייצא לדוחות אקסל. על ידי לחיצה בתפריט האפשרויות על ניהול גבייה יוצגו בפניך לקוחות לגבייה האחרונים שהותקנו במערכת. ניתן לצפות ולערוך כל לקוח על ידי לחיצה על כפתור צפה ארוך בסמוך לשם הלקוח. בחלקו העליון של המסך מופיע מנוע חיפוש המאפשר לך לבצע חיפוש לקוח על ידי הקלדת פרטיו. בנוסף, מוצגים לך נתונים סטטיסטיים הכוללים סטטוס גבייה וסכומים ומועדים אשר צפויים להיגבות. המסך הבא אינו מסך ניהול קבצים. במסך זה אינך יכול לתייג מסמכים, תיקים ודוחות או כל הקשור לניירת העסק שלך. ניתן לתייג כל סוג מסמך ולהדפיס אותו בכל שלב. הלשונית התחתונה ביותר הינה לשונית מידע כללי. פה ניתן לראות את פרטי המשתמש שלך, גודל החבילה שבחרת ורשימת השירותים. עד כאן הסבר חשבון ההדגמה. תודה שבחרת להצטרף לשירותי המשרד. נשמח לעמוד לשירותך בכל עת.